דיבר שבע עמד כתב מספרו 70414 כתב כיתור תשוש כתב כיתור ישן עמד בתחנה ואלה אשר את לזוז המבקר שערה וגם נתן את הסימן בדגל ירקלה ליבו של הכתב התחיל הזי לפעום והוא מוכן לצאת לעבר הצפון וצ'יפ צ'יפ צ'אפ הכתב משם וטיק טיק טק הגלגל דפק אז הפסים זה לזה אמרו 70414 זהו בדרך לצפון הם התקדמו לבד עברו בתחנות אך הקטר שם לא עמד עברו בתוך שדות עברו על פני קשרים וכשנוסעים מהר המרחקים קצרים קטר כזה ישן שחור ומלוכלל בארבע אקרונות עם הנוסעים הוא עוד משם עבד הוא כמו סוס כל בוקר הוא אימץ ולבבו כמעט חישב להתפוצץ אך צ'יפ צ'יפ צ'אפ הקטר נשב וטיק טיק טק הגלגל דפק אז הפסים זה לזה אמרו 70-400 זהו הקטר גם לא חלם שזה עתיד לקרות את עצמו יביא אי פעם אל בית הקברות רעב החלודים עמדו כאן ראש מול ראש 550 ו-903 אז ברמן לצינור הדלק עד סגר האש קבתה לאט והכיתור נגמר וברמן למנהל בכל חנוק אמר הנה 70414 וצ'יף צ'יף צ'אף הוא כבר לא נשאר וטיק טיק טק הגלגל עוד הפק ואז פס אחד לשני לחש המלך מת יחי המלך החדש תודה רבה לכם, כל מי שהיה איתנו הערב, עמרה מצנע, אורנה ומאיר בנה, אירן סבק, תודה לבקבוקים, רוני איברין, אי רוני! תודה רבה לגיל זוהר, אילן סלם, אלוני לב, בנצי גפני, נאור דעיין. תודה רבה לאדי רנר שאיבד והפיק מוזיקלית השיר הזה, תודה אדי. ודרך אגב, וולקאם, מה העניינים? תודה. תודה רבה לאפרים שמיר! לילה טוב לכם, נתראה כאן שבוע הבא, יום רביעי רבע לעשר, לילה גוב. שתיים.